שלום, אתם על פודקאסט מתחדשים, פודקאסט ההתחדשות העירונית של האחים להב, אני סיני גז, איתנו נמצא אליהו להב, אלן אליהו. אורח, פעם ראשונה שלי כאן אני מתרגש, סיני. אחלה, אז תחזיק את ההתרגשות שלך, כי אנחנו מארחים היום את רפי רייש, שהוא אדריכל ומתכנן ערים, ואנחנו נדבר איתו על ערים חכמות. ערים חכמות בהתחדשות עירונית. אז קודם כל, בשביל ההגדרה, מה זה עיר חכמה? מה זה ערים חכמות? אתה מהנקודה הכי קשה, תתחיל, תעלה לאט לאט. אוקיי, אז בוא נתחיל. מה זה אדריכל? מה זה עיר? כן, בדיוק, כן. אגב, זה הן שאלות חופפות, כן? אני חושב שזה נכון, שאלה טובה, מה זה עיר? מה זה עיר? אני נתקל בזה כל פעם כשאנחנו משחקים ארץ עיר, אני ואשתי, והיא כזה, זה לא נחשב, אני כזה, אבל זה מקום יישוב, זה עיר. אז ישראל קודם כל, הכל, כמעט הכל, זה מרחב עירוני. אנחנו זה מרחב עירוני, זה די פותר את הבעיה. להבדיל ממרחב כפרי אמיתי, שבו אנשים גרים ועוסקים בחקלאות ובמגזר הכפרי לחלוטין, אצלנו גם רוב האנשים שגרים במגזר הכפרי, הם בעצם גרים שם ועובדים מקומות אחרים, ובעצם מרכז החיים שלהם נמצא במקום אחר. זה אחד האתגרים הכי גדולים, אגב, של המרחב העירוני היום, כי בעצם, סתם לדוגמה, הרבה מאוד ערים פריפריאליות, מדבר אגב טרום קורונה, כן, כי הקורונה די שיבשה את המהלך הזה, אבל ערים בחרו לגור בערים פריפריאליות, או אפילו אני אומר, ערים שנמצאות על קווי הגבול, ממניעים כלכליים פרופר, ובעצם... כל שקורה להם ערים. כלומר, אתה מסתכל... לא, הם ערים לחלוטין, אני אומר, הם הגדורו, אגב, יש כאלה שמשהו גדורו חוקית כערים, ראש עיר וכו', ויש כאלה שמוצאות מקומיות, אבל זה בעצם זה גם עיר, וגם הרבה יישובים. המשמעות, הם גרים מקום אחד, למשל, הם יכולים לגור, למשל, נגיד, באופקים, שזאת עיר ללא ספק, אבל עיר קטנה יחסית, אבל הרבה מאוד אנשים, מרכז החיים שלהם יהיה, נגיד, באשדוד, אשקלון או באר שבע, ופשוט בגלל... איכות החיים, היכולת שלהם לקבל וילה במחיר, וילה וג'יפ במחיר של דירת ארבעה חדרי מקום אחר, הם עברו לגור במקומות האלה. המשמעות היא אגב... פריפריה? סתם. האמת היא, אני שומר את המקטע הזה בשביל כל פעם שאנחנו משחקים ארץ עיר, וזה הולך להיות ההוכחה שלי. מיכל, אמרנו מתכנן ערים, נכון? אדריכל מתכנן ערים, אשר לי שאופקים זו עיר. אופקים זה עיר ללא ספק, אגב. אופקים, לא רק שאופקים זה עיר, אלא אופקים הולכת להשליש את עצמה בעשור הקרוב. שזה אגב, זה חלק אגב מהסוגיות, אמרנו התחדשות, סוגיות קריטיות, משמעותיות, דרמטיות, מורכבות, בעייתיות, איך אנחנו לוקחים עיר או שכונה שהולכת להגדיל ולהשליש ולהכפיל ולרבע את עצמה בפרק זמן קצר, איך עושים את זה בצורה נכונה, איך בכלל זה אפשרי. כמו שאמרתי, מקרה נגיד של עיר כמו אופקים כרגע, אני אומר כרגע, וזה אחד המטרות או האתגרים של השערים, בעצם ראש עיריית באר שבע, הוא בעצם צריך לממן גם את מי שגר אצלו, אבל גם מי שגר כרגע נגיד באופקים, אבל מרכז החיים שלו באר שבע. אוקיי. באיזה אופן הוא צריך לממן אותו בעצם? מה יש לו לממן? אם מרכז החיים שלו שם, זה אומר שמבחינת חנייה ומבחינת מוסדות פנאי ובילוי והרבה מאוד תשתיות ומערכות וכו'. מוסדות חינוך לפעמים, שולטים לפתיחון שבעיר, למשל, נכון, נכון. עכשיו אחד האתגרים של שאותם רשויות, שהם רשויות כרגע, רשויות מעבר או רשויות... כזה, זה כמו היורדים לארצות הברית שאומרים, לא, לא, אנחנו מפתח תקווה, אנחנו מחיפה, ואנחנו כרגע רק זמנית עד שנסיים איזה משהו ונחזור. אותו דבר, גם בשלב הראשון אותם ערים מתייחסים לזה, אנחנו נגור באותו מקום, לחסוך כסף, כי אפשר לחסוך הרבה מאוד כסף. יש הייטק שגר נניח באזורים שמוגדרים כאזורי איו בצפון ובדרום, יכולים להרוויח תוספת של עוד אלפי שקלים בחודש, רק בגלל שהם גרים באזורי העימות. ואז בעצם כשהם יוכלו, הם יחזרו חזרה. וכשהם יוכלו... אתה בעצם נכנס להגדרה של מטרופולין. כלומר, יש לנו... לכאורה, וזה העניין, מדינת ישראל עדיין לא מתייחסת למטרופולינים בכלל. המשמעות היא, אגב, כמו שאני אומר, שיש פה בעצם שני ראשי... אין ישראל לא מתייחסת. לא סטטוטורית ולא שום דבר אחר. אם היו מתייחסים כמטרופולינים, הייתה רשות מטרופולינית לתחבורה, שאתה מטפל בתחבורה, ואני בזמנו... חברה שתקפת מטרופולין, לא מספיק? לא, כמעט, כן. לא, זה לא קיים.
אותו דבר למשל, כשצריך להתייחס לתעשייה או לתעסוקה, צריך להסתכל על זה ברמה המטרופולינית, כי העובדים נגיד הזולים, נגיד לא יכולים לגור נגיד מרכז תל אביב, אבל תל אביב צריכה אותם וכו' וכו'. הרבה מאוד בישראל, אם אני רק, מה שאתה אומר, בפועל בישראל קיימים מטרופולינים, אבל לא סטטוטורית, כלומר המדינה לא מתייחס לזה, אין שום דבר רשמי שגורם לעיר להיות, ובכל זאת באופן אישי אני מרגיש שיש לנו בעצם, או הדיבור הוא על 4 מטרופולינים, זה באר שבע, חיפה, תל אביב והמרכז וירושלים. תמ"א 35 דיברה על זה, תוכנית מתאר ארצית, 35 דיברה על המטרופולין, דיברה גם על לתת להם גם הרבה מאוד כלים, חלק מהכלים הגדירו אותם ככלים רכים, לכן בעצם החולשה שלהם, כי אפשר לבטל אותם, אפשר לא להתייחס אליהם. מבחינת המחוזות, יש לנו בעצם 6 מחוזות, יש לנו מחוזות עירוניים, שאורה יכולים להגיד שזה המחוזות, מחוז ירושלים, מחוז תל אביב, מחוז חיפה ומחוז באר שבע, בעצם מתייחסת לכל המרחב, ומחוז מרכז וצפון, אז אפשר מיד להבין בעצם שיש לנו 4, אני טוען, אם זה המצב, יש לנו גם 6, נגיד מטרופולין נצרת, במקרה הזה, ומטרופולין... טבריה? נוד רמלה, לא, אבל אני אגיד יושב נגיד תחת נצרת, לכאורה, כן. אבל אני לכאורה, אני אגיד יש לנו 6. אבל רגע, רגע, אנחנו קצת קופצים, אני עדיין לא קיבלתי, אני אראה לי מה עיר חכמה, מה זה עיר חכמה, עדיין לא, אתה יודע. כן, אז... עיר חכמה בעצם זה נורא תלוי את מי אתה שואל. אם אתה שואל חברות טכנולוגיה, ומשם זה התחיל, נדבר ככה ברמה ההיסטורית, אז אנחנו מדברים על בעצם על, פעם ראשונה שמה שדיברו על ערים חמות זה 2007-2008, סיסקו ו-IBM, כל אחד קרא זה מעט אחרת, סמארט סיטי אגב זה מותג או, של IBM, קראו לזה, היה להם קמפיין ענק של סמארטר פלנט, ואחרי זה סמארטר סיטי, שהרעיון שלהם באופן מפתיע חלוטין, זה לבוא ולעשות קופה גדולה על הרשויות המקומיות. 2008 המשבר הפיננסי הגדול, IBM חיפשו לקוחות חדשים, אמרו בוא נלך להרים, המציאו מערכות טכנולוגיות מאוד מתקדמות, שמבוססות על מערכות ששימשו בהתחלה להגנה האווירית של ארצות הברית בשנות ה-60 וה-70, וגישה שבאה ואומרת שאנשים הם לא free agents, הם לא סוכנים עצמאים, הם בעצם מתנהלים כחלק מקבוצה, ומערכת השיקולים היא נורא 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 מצומצמת, ולכן אם ניקח את כל השיקולים, נאסוף המון חיישנים, שזה אחד המרכיבים, ניקח המון חיישנים, נחבר את הכל למערכת אחת, ונפעיל תוכנות מדהימות סביב מה שמכירים בעולם עולם המנהל עסקים, כלכלה לסיסטם דיינמיקס, שבעצם יש דינמיקה בתוך המערכת, אבל בעצם אחד משפיע על השני, ולכן כאמור הכל משפיע ומושפע אחד מהשני, ניתן בעצם לנהל תארים בצורה מדהימה, אפשר לדעת בדיוק מה קורה. זו הייתה התפיסה שלהם. זה לא רעיון, כאילו, אני חושב עליו, זה לא איזשהו רעיון גאוני ביוחד, זה כאילו מתבקש, אתה בא ואומר, בוא נבדוק רגע, נחבר רמזורים לתנועת רכבים, ונוכל לסנכרן ביניהם, ונהיה קצת יותר חכמים פה בעניין. זה כן. הם הלכו לדברים הרבה יותר מתקדמים, הרבה יותר מופרכים. מי שמכיר את הסים סיטי, משחק סים סיטי, סים סיטי זה זה, סים סיטי זה אותה תפיסה בדיוק. תעשה דברים, יהיה פה השפעות, ואתה בעצם שלב מסוים אתה אמור להגיע לאיזון. זו הייתה התפיסה. הגישה הזאת בעצם, כאמור, IBM התחילה, סיסקו המשיכה מימון כזה או אחר, כישלון צורב. למה? שום דבר לא הצליח, השקיעו מיליארדים. אבל זה נשמע הגיוני, למה זה לא מצליח? מסיבה אחת פשוטה. ראשי ערים זה אנשים שיש להם אמביציות, יש להם רצון פוליטי, יש להם אינטרסים, יש להם צרכים. תושבים אגב, אין דבר כזה הקהילה, אין דבר כזה התושבים, זה לא קיים, אוקיי? תנסו לנהל ועד בית, כמעט בלתי אפשרי, ועכשיו בוא נדבר, או בוא ננהל פרויקט של תמ"א 38, עכשיו בוא נעשה זום אאוט ונראה שכולם יסכימו. בוא ננסה לקבל 67% הסכמה, לעשות פרויקט תמ"א, וזה בניין אחד. אז תחשבו איך הדבר הזה הולך ברמה העירונית. זאת אומרת, ההנחה אבל אומרת, ופה אנחנו כן יורדים, כי מאז אגב קרו הרבה מאוד דברים, אחד הדברים קצת מצחיק, כן, אבל דווקא הדברים הכי משפיעים על עולם של ערים חכמות, זה פעם בשנה כנס בברצלונה, סמארט סיטי אקספו, התחילו ב-2013, אם אני לא טועה, סליחה, ב-2011, ומלא מלא ראשי ערים ויזמים ומתכננים נוסעים לכנס בברצלונה, בשביל
הרמבלס, בירה, לפגוש אנשים אחרים, אבל באופן עקרוני המקום הזה קובע בעצם איך, מה מידת ההתלהבות שרושי חוזר איתו הביתה, ואז הוא בשביל לבוא ולומר, אני הולך לשים את הסנסור הזה שישנה עולמות. אוקיי? אז אני רוצה להבין שנייה את הכישלון שיש כאן. יש לנו כאן השקעה אדירה, גוליברים עצומים של עולם הטכנולוגיה נכנסים לתחום, ובכל זאת זה לא קורה, לא בגלל שהטכנולוגיה לא זמינה, לא בגלל שהסנסורים לא טובים, ולא אפילו בגלל שהתיאוריה והאלגוריתם לא מתאים, אלא פשוט העיר עצמה, התושבים, שאתה אומר שזה לא קהילה, אבל בעצם העיר עצמה לא מקבלת את זה כמו שצריך. לא, אני טוען שהאלגוריתם לא מתאים או לא מספיק. וגם יכול להיות שזה מתחבר... הייתה כאן יומרה אדירה של חברות טכנולוגיה, שהתחילו אגב, הסיפור המורשת קרב של הערים חמות ושל IBM, זה שפרופסור, אותו פרופסור שפיתח את הסיסטם דיינמיקס, שבשנות ה-60 שינה, ישב ב-MIT בתור מרצה, ולידו הגיע מרצה אורח, ראש עיריית בוסטון לשעבר, שסיים את תפקידו וקיבל שם איזה מעמד כזה של פרופסור אורח, נפגשו דלת לאדלת, התחילו לדבר, ואז הוא אומר, וואלה, אם סיסטם דיינמיקס עובד בתעשייה, על מנת שמפעל שמכונה תעבוד ליד מכונה אחרת וידע ששרשרת הייצור תדע לעבוד בצורה מסוכנת, בוא נעשה אותו דבר גם בערים. זה התחיל משיחה כזאת, ובעצם היו הרבה מאוד פרטנציות שהיו דאז, והמודל אגב עדיין קיים גם במורשת של IBM וגם אצל אחרים. יכול להיות שזאת בעיה מובנית בתכנון ערים? יכול להיות שזאת בעיה מובנית בתכנון ערים? אנחנו מדברים על זה שהמתכננים רואים את העיר מסוימת ומתקדמת בצורה אחרת. אתה אומר אתה מתכנן ערים. אדריכל מתכנן ערים, ובכל זאת אתה בא ואומר, תכנון ערים לא עובד. מה כן עובד? לא אמרתי שתכנון ערים לא עובד. לא, זה פחות או יותר, אני אומר, זה חכמות האלה. תראו, יש ויכוח נורא גדול, ותכף אולי ככה, ותכף מתכוונן בעצם לאיך אנחנו רואים את הערים החכמות, כי פה יש הזדמנות אדירה. אבל יש ויכוח נורא גדול בקרב מי שעוסק בתכנון ערים, קודם כל אגב, מה זה לתכנן עיר? כמה אנשים בעולם תכננו עיר חדשה, אבל לא חשוב. האם עולם התכנון העירוני הוא מדע, אוקיי? שאם יש מדע, יש כללים מאוד מאוד ברורים ויש נכון ולא נכון, או שזה תפיסה ותהליך, שהוא בעצם, יש מספר כלים בעולם התכנון העירוני, ובסופו של דבר המטרה היא בעצם לחבר, לא לייצר את הטוב ביותר האקדמי, אלא לייצר מרחב שיש בו מקום שלכל אחד יש את הספייס שלו בשביל להתפתח, יש בו מקום לקהילות ולאנשים בעצם להיות ולהיפגש ולעשות את הנטוורקינג וכו', ויש באמת כללים מסוימים שבו אנחנו צריכים לוודא שאיכות החיים שלי ושלך בעצם יודעים להישמר. ואני בכוונה אני רוצה להבדיל בין הערים שאנחנו מכירים כערים לבין ערים באזורים טוטליטריים שבו קובעים לך איפה תגור, קובעים לך מה תלמד, ולכן אתה תגור כמו בימי הביניים בשכונה של הנפחים ובשכונה של האקדמיים, ואז מן הסתם כולם אותו דבר וכו'. זה אולי גם קורה בסינסיטי. זה תתאפק, זה לא ג'נדריפיקציה. אני אל תכניס לי מילים לפה, אני לא, אוקיי, כן. ובעצם הגישה, ברגע שאנחנו הולכים בעצם לייצר אלגוריתם, אתה מיד עושה הפשטה של מה זה עיר, מי זה אנשים, מה הצרכים. האם למשל, תמיד אני מראה כדוגמה לסטודנטים שלי, גם בהווה וגם בעבר, ואני בא ואומר שתכנון ערים צריך גם לאפשר לאותו נער, צריך להבין שנער יכול להיות שהוא ילך מנקודה אחת לנקודה בי בדרך הארוכה, כי בדרך הוא עובר ליד הבית של הילדה הכי יפה בכיתה, שהוא נורא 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 רצה לעבור לידה במקרה להתקל בה. זאת אומרת, לא תמיד בוחרים את הדרך הקצרה, אלא בוחרים את הדרך שיהיה לי את האינטרס הגדול יותר לעבור בו, אוקיי? וכשבעצם הדבר הזה קורה פקקים, הרבה מאוד מקרים נוצרים, בגלל הרבה מאוד סיבות, לא בהכרח הסיבות של... שהם לגמרי קשורים לאלגוריתם של תחבורה, או להאם יש פקקים או לא. בדיוק כמו שהמתכנן ערים מפורחת בעולם זה רואי זהו. סליחה? אי אפשר להכניס את זה לאלגוריתם? בסופו של דבר... לא, שיקולים אקראיים, שיקולים אקראיים תכניס לאלגוריתם. עכשיו אנחנו עושים סקרים, אנחנו יודעים להכניס את הווריאנטס האלה, אנחנו יודעים להגיד, אוקיי, אנחנו יודעים X שקרנים יהיו לנו, יהיה X אנשים שלא מתנהגים, שלא הולכים עם העדר, אבל בגדול אנחנו יכולים לחזות 80-90%
זה לא חוכמה? אתה לא יכול לחזור. אני חושב שרמזורים זה דוגמה מעולה לחוסר יכולת לתכנן תחבורה, אם אני נכון? רמזורים זה לא הדרך הכי אפקטיבית לנתב תחבורה, אם אנחנו, זאת אומרת, בצורה... אני רואה תופעה חדשה היום ברמזורים, שכאילו לא היה ניתן לחזות, אנשים יושבים ברמזור, ויש רמזור, אז הם בטלפון, ואתה יכול לראות מצב שארבע רכבים בשורה, הרמזור מתחלף, ואף אחד אפילו לא צופר, כי כולם בטלפון. עכשיו ראיתי מה מצחיק, בן אדם כתב, הייתי ראשון, הייתי בטלפון, ובגלל ההוא מאחורי, פספסתי את הרמזור, למה הוא לא צפר לי? אז אגב, דוגמה מצוינת, כי טכנולוגיה, היום נגיד, חלק מהמכוניות, ברמות הבטיחות, גם אומר לך, בגלל שיש לו מצלמה כבר קבועה באוטו, גם אומר לך שהרכב המוביל כבר נסע, ואז הוא מצפצף. אז יש כל מיני דברים שיודעים להתמודד עם התנהגויות ולשפר את המצב. לגבי תחזית, אני מפריד רגע בין העולם של ניהול בזמן אמת, שזה העולם השובי, הצבאי, שלדעת, הנה הוא נסע לפה ולדעת להיערך, לבין עולם החיזוי. ופה אני אומר, עולם החיזוי נכשל כישלון צורב במרחב הזה, ורק אפרופו, רק בשביל לחבר להיסטוריה, 2010, ערים חכמות, IBM, עשתה תחרות של ערים המתקדמות, לאיזה ערים ישקיעו, הלכו לפורטלנד, באורגון, אחת הערים הכי מקיימות שיש, כולנו עושים באופניים, אזורים, אזור מאוד טיפוסי לארצות הברית, אבל הם לא רצו להיקשל, ולכן הם גם התייעצו עם העירייה, ובסופו של דבר הם אספו מידע מאלפי סטרינגים, אלפי קבלת החלטות, וחיברו את זה לתהליך האסטרטגי הכי קלאסי שיכול להיות. בסופו של דבר, אחד מהעגלות הכותרת של החיזוי שלהם היו, שימו לב, חבר'ה, לא ליפול מהכיסא, אנשים לצורך העניין שנוסעים באופניים, הם פחות שמנים ויש פחות אנשים במכוניות. אוקיי. זה פחות או יותר מה שקרה שם, זאת אומרת, הם באו ומרוב שהם פחדו לחזות דברים מהזה, הם יצאו עם דברים איזוטריים לחלוטין, ופחות או משם התחילה הנפילה של ה-IBM בעולם הערים חכמות, ואגב, ה-IBM כבר לא נמצאת בין החברות... לי יש שאלה שהיא טיפה אולי קשורה לנושא או לא קשורה לנושא. יש איזו תפיסה אולי נאיבית שעיר מתפתחת, או אולי לא נאיבית, שעיר מתפתחת בצורה אורגנית. שעיר מתפתחת כי אנשים רוצים להקים עסקים, אנשים רוצים... למה נאיבית? לא, אני שואל כי המונח אורגנית למקום שהוא, אתה יודע, עיר זה לא אורגן, זה לא צמח. זה משהו שאנשים מייצרים באופן מלאכותי. בסופו של דבר, עיר זה דבר מלאכותי. אחי, האם בסופו של דבר זה הקן נמלים שלנו? כשאתה מסתכל על קן נמלים, אתה אומר, הוא אורגני? אז זאת השאלה שלי. האם אנחנו באמת קן נמלים, או האם אנחנו הרבה תהליכים שהם מלאכותיים, או אתה יודע, מלמעלה למטה, הם בעצם, זאת אומרת, מה הראייה שלך בהקשר של ערים חכמות, של האם אפשר לתכנן עיר ברמה הזאת של סנסורים וזה וזה וזה, או שצריך לאפשר לעיר להתפתח בצורה, כמו שאמרתי, אורגנית. ואני מזהיר, אחרי השאלה הזו, אנחנו הולכים להיכנס כבר לקטע של התחדשות עירונית ולהבין אם ואיך. אז כן, אז אני אשמח. אז אני אענה תשובה מאוד, אני אענה תשובה הכי פשוטה שאני יכול. אי אפשר לתכנן, לא כדאי, בסדר, לתכנן עיר על ידי אלוגריתמים. למה? תקבל מודיעין. שנייה, כן, אבל הנה, מודיעין, האזורים שתוכננו כמו שהם, על ידי סבתי, הבניינים, מי שמכיר, יש שם כמה בניינים די מזעזים, שהוא חלק מאותו תכנון, שזה בעצם העיר כציור, אוקיי? העיר ונציה, כל הדברים שאנחנו נורא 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 אוהבים לראות, כל הערים סנטוריני ביוון, כל דברים שאנחנו נורא, הדברים הציורים, הרחובות, הפתדלים וכו', הם בעצם נולדו באופן הכי אורגני שיכול להיות, ולא על ידי אנשים שניסו בעצם לכוון אנשים איך הם אמורים לחוות מקום. והסיפור, יש סיפור נורא מעניין שכתב כריסטופר אלכסנדר, שכתב ספר שנקרא Pattern Language. דעתי הוא נפטר לפני מספר שנים, והוא כתב, זה ספר קנוני, שלצערי מעט מדי אדריכלים קוראים אותו, אבל אחד הדברים המעניינים שם, שבעצם שהוא מנסה להסביר איך נוצר כיכר ואיך נוצרים הבתים מסביב וכו', והוא בא מספר בעצם שבאמצע כפר יש באר או עץ, בדרך כלל אחד ליד השני, ואותה אישה כל יום הולכת עם הדליים להביא את המים מהבאר. לאט אישה מתבגרת, ואז הבן זוג שלה בא ושם לה, הביא לה כיסא, באמצע הדרך שהיא תישב. ובדרך כלל גם איפה שהוא יושב, או שהיה שם עץ, או ששמים שם עץ. ואז גם החברה מגיעה, ואז אמרו, אוקיי, למה סתם כיסאות, בואו נבנה שם ספסל.
ואז בעצם הספסל אחרי זה מגיעים האחרים, ולאט לאט בגלל המרחק מהבאר, בעצם נוצר שם בעצם כיכר, שיש כיכר, וואלה, אם יש אותם, אז למה שלא נעשה שם איזשהו מקום שנקור להם איזה לימונדה או משהו כזה וכולי, ולאט, וככה בעצם נולדו הערים, אגב, ככה בעצם פריז נוסדה. כל הרובעים של פריז, במרכזם יש באר. ובעצם הכל מתייחס בעצם למרחקים. אותו דבר כמו שבבניינים הישנים שלא היו מעליות, היינו רואים מדרגות, היינו רואים כיסאות באמצע הגרם מדרגות, שבעצם שיכולו לעצור בדרך. ולכן בעצם זה הכי אורגני שיכול להיות. השאלה בעצם איך נדע לחזות, או איך נדע להבין, מה אותם פאטרנים שנולדים ולהעריך עבורם. ופה יש לנו שני דברים צריכים לקרות. ופה אולי נגיע בעצם איך שאנחנו רואים את העיר החמה. עיר החמה במהות שלה, זה שימוש בדאטה, בניהול, התכנון והאסטרטגיה העירונית, בעידן של אי-ודאות. אוקיי? זאת אומרת, בעולם שהוא מאוד ודאי, שאתה יודע, כמו שאמרתי, מזרח גרמניה, שבו ביום שנולדת כבר אמרו לך איזה גן ילדים תהיה, שיכוון אותך לאיפה שלא תהיה וכו', ולכן אתה גם יודע מה גודל הדירה שלך, ולכן אתה גם יודע איפה אתה הולך לגור. בעולם שלנו שבו אנשים עושים מה שהם רוצים, הם מתנהלים איך שהם רוצים, הדמוגרפיה משתנה, אנשים מתחתנים יותר מאוחר. מבקשים את העצמאות. הם לא רק שמבקשים, אבל זה מה שקורה בפועל. זאת אומרת, האפשרויות, ותראו, הקורונה שלכאורה מסדרת טיפה יותר, אמרנו בעצם שאני גר באופקים ואני עובד בבאר שבע, היום אתה יכול בעצם להישאר בבאר שבע, באופקים, ולעבוד מרחוק. אז זה עשה סוג של disruption, שבעצם בא ואומר שמרחב ההחלטות שלי, הוא מצד אחד הרבה יותר שלי, מצד שני יכולת שלא יהיו מעברים בכל מקום, אבל אי-הוודאות זה מה שתופס ראש עיר כל בוקר, הוא פותח את העיתון, מאשימים אותו במריבה בין שכנים על חנייה, בזה שחברת חשמל שינתה את היום הטיפולים, את יום ההחזקה שלה, שיש הפגנה מול הבית של היועץ המשפטי לממשלה, כל הדברים האלה לכאורה שווייז שינתה את האלגוריתם שלה ומעבירה עכשיו את כולם דרך הרחוב הכי שקט ביקום, כל הדברים האלה בעצם ראש עיר השם, שפתאום מפרסים דוח עוני חדש, אז ראש עיר השם להכל למרות שהוא לא ידע את זה מראש, ולכן השימוש בדאטה שהיום זמין יותר מאי פעם, יכול בעצם לעזור לראשי הערים לקבל החלטות בצורה יותר מושכלת, יכול לאפשר לאגפים שונים לסנכרן ביניהם, כי כבר לא עובדים עם הצטלה, עליהם הפתק הקטן ושימים את זה באיזשהו מקום, אלא לכאורה, אם אני רושם את זה איפשהו, אז זה קיים. אוקיי? בדיוק כמו שאנחנו אומרים בגבי פרטיות, אם סיפרתי לחבר הכי טוב שלי, אז סיפרתי לכל העולם. אוקיי? זאת אומרת, זה חלק מהדברים, או סיפרתי לעצמי. אם אני חיפשתי בגוגל משהו, אז כבר בעצם כבר כל העולם אמור לדעת, או לפחות אמורים להשליך על הדברים האלה. ולכן בעצם תכנון וניהול עירוני, ניקח את עולם התכנון, תכנון שיודע מי אתה, מה הצרכים שלך, מאיפה באת, לאן אתה נוסע, ויודע להתאים את התכנון לגישות האלה, הסיכוי שנהיה חכמים יותר הוא הרבה יותר גדול. עכשיו יש כמובן הרבה מאוד שאלות סביב זה לגבי... ואיך אנחנו מחברים את הדבר הזה להתחדשות עירונית? זאת אומרת, איך אנחנו מחברים... הסיבה שאנחנו מעלים את זה, הסיבה שסיני מעלה את זה, זה בתור מפקח דיירים, פרויקטים גם של תמ"א 38 וגם של פינוי-בינוי, אני באופן אישי טרם נתקלתי לא מבקשה של הדיירים, אני מקבל כל מיני דרישות של הדיירים, זה בוא תבנה לנו את הבניין יותר ירוק, בוא דבר איתנו ביותר נגישות, זה חלחל, זה הגיע, זה נמצא בשיח. לא קרה שקיבלתי לא מצד הדיירים איזושהי בקשה לבוא לתכנן את הבניין שלנו יותר חכם, המילה חכם לא מופיעה, ואני לא זוכר שקיבלתי אף דרישה מהעירייה, או שבעצם הדריכה ליזם בא אלינו ואמר, תראו, את זה אני חייב לעשות, כי יש דרישה לעיר חכמה. זה פשוט לא קיים אצלנו בשיח של ההתחדשות עירונית, אני מנסה להבין למה, והאם יש מקום ואנחנו מפספסים פה משהו. אוקיי, אז קודם כל, באמת, בשביל לענות לכם, אני אחזור חזרה קצת לרקע שלי, אז אני קודם כל נדרכה בתכנן ערים בית בהכשרה שלי, היה לי משרד אדריכלים עד 2009, 2009 עברתי למגזר הציבורי, עשיתי שיפט, הייתי מנהל אגב בכיר לבנייה במשרד הפנים, הייתי אחראי על רישוי בנייה, רישוי זמין הנוראי, שהוא בעצם לא נוראי, אלא בעצם עשו את זה, עשו כמה טעויות שעשו את רישוי זמין בבת אחת בכל המדינה, ולא עשו בשלבים, ולכן בעצם כולם סופגים את כל הבעיות בבת אחת, אבל ייקח זמן עד שהדבר הזה הוא דתי די בקרוב שהוא יהיה
בדיוק מה שצריך. בגדול אני רק שנייה על הרישוי ערים, נכון, יש הרבה תקלות שהגיעו לכולם, אבל אני באופן אישי מאוד, מאוד נהנה מהרישוי זמין הזה, היכולת, נכון שזה באגים, אבל הוא הקפיץ אותנו, הוא הקפיץ אותנו קדימה, היינו בשנות ה-60 כאילו. ומה שהרישוי זמין אגב ידע לעשות, אפרופו לגבי דאטה, גם ידע להגיד לנו בדיוק כמה היתרי בנייה שמתוכם אפשר לו, שמתוכם בונים יחידות דיור בכלל קיימים, ואפשר לראות בעצם לאן צריך להפנות המשאבים וכו'. אחרי שעזבתי את המגזר הציבורי, בעצם פתחתי את החברה שאני מנהל היום, ואנחנו עוסקים פחות קוראים לזה ערים חמות, אלא יותר חדשנות עירונית, כי חדשנות עירונית זה גם טכנולוגיה וגם תהליכים מתקדמים, לא תמיד רק טכנולוגיה. מה? אהבתי את המיתוג. תודה. ומה שיצא בשנים האחרונות שאנחנו עוסקים בלא מעט תוכניות, מתאריות גדולות או אזורים גדולים, שבהם בעצם מבקשים את העזרה שלנו לבוא ולהפוך תוכנית מיושנת, פחות רלוונטית, למשהו שיודע להכין את עצמו למאה ה-21 או למאה ה-22, ולהתמודד עם האתגרים הגדולים. והסיפור פה בשלנו, אנחנו מתחילים מהאתגרים. מתחילים, תגיד לנו, בוא ננסה להבין מה האתגרים הכי גדולים, ואיך אנחנו יכולים לפתור אותו באמצעות חדשנות. אז אנחנו עובדים ברובע הים בחדרה, שכונה חדשה ענקית, 12,000 יחידות דיור, בתי מלון, אזור מסחר ותעסוקה, והשאלות הגדולות שאנחנו שואלים שם, ותכף תראו איך הדבר הזה מתחבר להתחדשות, שכונה חדשה עם כניסה אחת ראשית בצומת במחלף אולגה, ל-12,000 יחידות דיור, בממוצע שתי מכוניות למשפחה, אוקיי? איך בעצם, וגם יש שני כניסות מתחת לכביש 2, אבל בעיקרון יציאה אחת במחלף אולגה, איך אנחנו מוצאים 24,000-25,000 מכוניות, בבוקר למקום התעסוקה, אוקיי? או שמוגדים את כמות המכוניות. שנייה, אבל זה השאלה, אני אומר, זה העסקים כרגיל. זו השאלה, אז איך מוצאים בעצם? 24,000 איש, בואו נדבר על זה, 24,000 איש. לא, למה 24,000 איש? 12,000 יחידות דיור, ממוצע 3.5 נפשות למשפחה. אז אוקיי, אז כן. אוקיי? בהנחה ואנחנו לא יודעים, למשל, באופקים, בשכונה שגם שם הייתי מעורב, שכונה של 10,000 יחידות דיור, אבל שם לפחות הסיכוי ש-50% מהאנשים שהם יהיו חרדים, כי כבר 30% מהגרים שם, אז נדבר כבר על 6 נפשות למשפחה. וזה ישר, מכניסים את הנתונים האלה ללוגריתם, ואנחנו חייבים לדעת סוג האוכלוסייה, גיל האוכלוסייה, דת, לאום והכל, כל אלה חלק מהתכנון החכם הזה בעצם. ומה ש... בואו, התכנון היום הוא לא חכם, ולכן מה שאתה עושה, אתה עובד עם פרוגרמות, אתה עובד עם נתוני למס, ואז אתה בא ואומר, הסיכוי ש... המשפחות שם יהיו, סיכוי, כן? אנחנו לא יודעים. כולם עם רכב, שם, עוד ילדים. יש שם זוג במקצועות חופשיים, כאלו ואחרים, אולי עם המורה. אני מכוונה אומרת הסטריאוטיפים, כי פרוגרמות והנחיות ממשלתיות זה סטריאוטיפים לחלוטין. יש להם אוטו וחצי, אולי יש להם גם כלב, יש להם שליש מהאנשים, נניח באותו, בעיר, הם עם ילדים בגילי בית ספר, ולכן על פי זה מתכננים בית הספר. וכולי וכולי, ועל סמך זה מתכננים. ואנחנו באנו ואמרנו, שנייה, אנחנו לא יודעים, אנחנו צריכים לצמצם צריכת האנרגיה, יש בעיה שם שניקוז באותם מקומות, כי אי אפשר להחדיר, אי אפשר להחדיר בקו החוף את המים לקרקע, כי יש שם מטו מאוד גבוהים. ביוב, אנחנו יודעים בעצם שהביוב באזור של חדרה, הוא כבר גם ככה, כבר מגיע כמעט עד השימוש המקסימלי שלו. ושוב, הביוב הוא בעצם לא קשור לכמות יחידות דיור, אלא כמה אנשים חיים באותה דירה, ולא אני מגיד אבל כמה קקיים עושים. ולכן בעצם הרבה מאוד דברים אנחנו לא יודעים בכלל. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים מי המשתמש, אנחנו לא יודעים איפה הוא גר, אנחנו לא יודעים מה המצב הסוציו-אקונומי שלו, האם זה חד הוריות, האם זה משפחות ברוכות ילדים, האם עם זרם חינוך רגיל, או דתי שאז אנחנו צריכים שתי בתי ספר, או חרדי שאנחנו צריכים שלוש, כי צריכים בית ספר לבנים ובית ספר לבנות. ואז אנחנו באנו ואמרנו אותו מקום, שנייה, בגלל שאנחנו לא יודעים, ובגלל שיש לנו המון אתגרים, בואו נייצר תוכנית שהיא תוכנית גמישה. והתוכנית הגמישה, וזו תוכנית הגמישה הראשונה שעשו בארץ, שאומרת מספר דברים. אנחנו נבנה בשלבים, לא בניגוד לעבר שכל יזם בונה מתי שבא לו, יש תוכנית, מוציא יותר מתי שבא לי, קבענו את השלבים, וקבענו בתוך כל שלב, חילקנו את זה למתחמים, וכל שלב חילקנו למבננים שמבנני חובה. זאת אומרת, גם אם אני יזם בונה רק בניין אחד, אני חייב להתייחס לכל המבנן. מבננים התייחסנו ל-250 יחידות דיור בערך. יש פה מבחינתי מילת מפתח. אני מחויב להתייחס. נכון, בדיוק. ההתייחסות הזאת,
מה שאני מרגיש שלנו מבננים, מבננים, מה זה בשפה של יום? קבוצת בניינים. קבוצת בניינים. אז פשוט, אני לא, אני הגעתי קצת בשלב מאוחר, היה כבר תכנון, כבר היה בינוי בערך, אני הגעתי מלמעלה בתור יועד של הרשות המקומית, ואז אמרנו, אוקיי, בואו, לקחנו מתחמים, 10,000 יחידות דיור נניח, 2,500 בכל אחד, מחולקים לבניינים, אמרנו, 4-5 בניינים, או 3 מבנים, נורא תלוי מהגודל שלו, 250 יחידות דיור, 250 יחידות דיור זה עדיין הרבה מאוד תושבים, אבל 250 יחידות דיור זה בערך אנשים שאני אכיר את הפרצוף שלהם. אני לא חבר שלהם, אני אכיר את הפרצוף. אתה צריך לאפיין את הקהל שם, להבין את הצרכים הרבה יותר גבוהה. נכון, ואז מה שאמרנו, אנחנו בעצם מחלקים בעצם את ההתייחסות לרמת הבניין, שהיום בניין זה במיוחד גם בהתחדשות, אבל גם בשכונות חדשות, זה הממוצע, זה בדרך כלל 8, 10, 15, 20 קומות, זה אומר שבניין זה כבר קהילה שלמה, מבנן, שהוא קהילת תשתית שלי, קהילה שבו אני צריך להתייחס מבחינת תחבורה, מבחינת תשתיות, אנרגיה, מים וכו', מתחם שזה 2,500 יחידות דיור שזה עיר קטנה, ואז אמרנו, אנחנו נבוא ונאסוף דאטה בין כל שלב לשלב, ונראה למשל, אם ראינו שחסר בית ספר, או יש יותר מדי חניות, או מעט מדי, נתקן בשלב הבא. נתקן בשלב הבא, ולכן זה מוטמע בתוך התוכנית, זה עוד שלב, ראשון מסוגו, שבעצם בא ואמר, אנחנו לוקחים דאטה, אנחנו לא עושים ניהול בזמן אמת, אנחנו לא מנסים לחזות את העתיד, אנחנו אומרים, נייצר כלים לאסוף את הדאטה, נייצר קהילות שבו אנשים יכולים לשתף דאטה, ואגב, לכל מבנן יש חברת ניהול, שמנהלת לא רק את הניקיון וכאלה, אוקיי? אלא למשל, שתנהל גם את התשתיות המשותפות, במקום שיהיה לך רק תשתית שלך, שבכל ביחד, ולכל מתחם של 2,500 דיור, יש כמו מנהלת אזור תעסוקה, אבל מנהלת של שכונת מגורים, שאחראית בעצם לתכלל את הכל, ולבוא ולנהל גם את הדאטה. אני מרגיש שזה מכניס את העניין של ההתחדשות עירונית, שבעצם היום כשאנחנו עושים, בלי לדעת בעצם, היום אנחנו עושים את הקטע החכם הזה, בדיעבד 40 שנה אחר כך, או אפילו 80 שנה אחר כך, אנחנו באים ועושים את השלביות הזאת, אנחנו נכנסים לשכונה קיימת, וזה רק בפינוי בינוי, אני מרגיש שבתמ"א 38 זה לא קיים בשום רמה שהיא, בפינוי בינוי אנחנו באים ואומרים, אוקיי, יש לנו דאטה, או בוא נאסוף דאטה, כי היום אנחנו מחייבים בדוח חברתי, בדוח תנועה, בכל הדוחות האלה, אוספים את הדאטה, ואז אומרים, אוקיי, נכון למה שיש לנו היום בשכונה, זה מספר היחידות שנאשר, אלה התשתיות שצריך לעשות, אלה המוסדות שהולכים להקים כאן ברמה מסוימת. אוקיי, אז בוא נדבר רגע על האבל. אז אמרתי, נכון, זה בדיוק, זה החיבור הנכון. ואגב, את הדבר הזה אנחנו עושים בלא מעט מקומות היום. הפכנו את היחידים שיודעים להתעסק בחדשנות בתוכניות, זה גם תחבורה למשל, איך אני בא ועושה גם בהתאמה של פתרונות תחבורה על מנת שאנשים יוותרו על הרכב שלהם. אוקיי? זה אני אוהב, זה התאמה שאני תמיד חוזר עליה, סיני. בעצם, אני, בלי לדעת את זה, מה שעשינו בפרויקט בגואטמלה, שסובבתי את הכניסה של הבניין, הבניין פנה לכיוון הרחוב, אני אמרתי, בוא נסובב את הכניסה של הבניין לכיוון הרכבת הקלה, וואלה, יש מצב שנוריד איזשהו נפח מסוים של המכוניות שיוצאות, רק בגלל שלאנשים יהיה נוח להגיע לרכבת הקלה, ולא יצטרכו לעשות את זה. מעולה, אבל אני שוב חוזר לאבל. אנחנו בונים על זה שלמשל, שמחכים, משרד השיכון קבע מחכים, לא יודע מה, מחכים של 400 מטר מתחנות, או מחק הליכה של 600 מטר, כיוון שאנחנו שם בשיא הקיץ, אז אנשים לא ילכו יותר מ-200 מטר, או אם יראות גשם זה אלפות במדינת ישראל, זה לא גשם בריטי, זה גשם שבשני אחת הכל כך רדו. יש שם איזשהו דיבור להאם יש עצים בדרך, או אין עצים בדרך. אני רוצה באמת, כי הרגע שנייה. אז אני ממש במשפט, אם אתה יכול לסכם ככה את המסקנה, וגם אם אתה רואה שינויים בהתייחסות של היזמים לתחום, לנקודות שאתה מעלה פה בעצם. אין בעיה, אז תראו, אז כשוקחים את כל הדבר הגדול הזה, התחדשות עירונית, ואני באמת נכון להפריד בין תמ"א 38 לבין שכונות וכו', אבל בכל המקרים, כי תמ"א 38 זה אספה של מספר מבנים שאין מידע עליהם הכל. עיר צריכה לאסוף את הדאטה, לדעת קודם כל מי מגיע, לא עבור מי תכננתי, מי מגיע ולהתאים עבורו את השירותים, לייצר קהילות, והדיגיטציה מקלה לייצר קהילה, יש אנשים שלא רוצים לפגוש את האנשים למטה, אבל אני רוצה שהזהות שתהיה קיימת, שניתן לייצר את הדברים האלה, ואז להתאים את השירותים. אותו דבר גם החלטה, האם הבניין הרביעי של תמ"א 38 ברחוב הוא קטסטרופה? האם אני צריך עוד מוסד חינוך? האם בכלל אני צריך דווקא מוסד שהוא לא מוסד חינוך, אלא מבנה ציבורי רחב כזה, שההתאמה שלו והגמישות שלו תיווצר על ידי הצבעה של תושבים?
אוקיי. זאת אומרת, בלי הדאטה, בלי המורבות הזאת, היא מאוד מאוד קשה, ויש לנו הזדמנות לעשות את הדברים בצורה נכונה, אבל צריך שהרגולציה תהיה מספיק גמישה בשביל לאפשר דבר הזה לקרות. אוקיי, אז תודה רבה לרפי רייש ואליהו להב, שיחה מרתקת על ערים חכמות. סיני, אני מבקש שיהיה לנו פודקאסט המשך לאחד הזה, כי רק עכשיו התחלנו להיכנס לנושא המעניין. תודה. כאילו, זה לא שלא היה מעניין, היה מעניין. רק עכשיו נכנסנו להשלכות, פשוט היה לנו עקומת לימוד ארוכה. תודה רבה. כיף. תודה רבה לכולם.